ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית שלנו כאן בערוץ 20, אולפנו בירושלים. מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? איזו ממשלה, איזו מדינה שר לוזון בזמנו, איזו מדינה מיוחדת במינה. על זה אין ויכוח. אבל הפוליטיקאים שלנו, מה זה משנה מה אנחנו מצביעים? מזכיר לי את הגשש, אתם זוכרים את זה? שמנו לך זה, את האלמנט עד הסוף. זה מה שיש במדינת ישראל, זה מה שיש בארץ ישראל. וגם עם זה לנצח, כן? אין לנו ברירה, אנחנו תמיד צריכים בסוף לנצח. אז פעם זה ככה, פעם זה אחרת. כשכולם נגדנו, אנחנו בדרך כלל מאוחדים, תמיד מאוחדים. לא פשוט, מצב לא פשוט, צריך לראות איך יוצאים מהמצב הזה. קצת עדכון פוליטי לפני הסוף, מה שקורה כרגע זה שראש הממשלה בנימין נתניהו מבין את המצב, מבין שבחירה ישירה לא תהיה וכל הדברים מסביב לא יהיו. הוא מבין את העניין הזה ולא פוסל נכון לעכשיו שמישהו אחר יחליף אותו ברוטציה, לפחות יהיה ראשון, הוא יהיה החליפי, סטייל מה שהיה עם בני גנץ. לא פוסלים את זה בימינה, גדעון סער מוכן לקבל את זה, כי אז הם הצליחו במשימה, נתנו לו נוקאוט, זה מה שהם הרי רצו לעשות, כל היתר לא מעניין. אבל עוד רבה הדרך וארוכה, יש שם קשיים לא מעטים, נכון לערב הזה, אחרי עוד שיחות ועוד שיחות, יש תנאים של ימינה שקשה לליכוד להקל, וצריך לומר את הדברים האלה בפה מלא, אנחנו עוד רחוקים משם מאוד. רק שזה מסביר לכולם שגם ראש הממשלה נתניהו רחוק מאוד מלהישאר בכיסא, זו המציאות. זה מה יש, קשה, לא פשוט. טוב, תת אלוף במילואים, אמיר אביבי, מנכ"ל הביטחוניסטים. ערב טוב. ערב טוב. כשאתה כאן זה אומר שהמצב לא פשוט. אכן. הוא לא פשוט אף פעם, אבל בוא נגיד את האמת. תמיד אנחנו על... בוא נמתין, נראה מה קורה, לאיפה זה הולך, כל פעם יש גלים וסבבים. מצב בעזה, קודם כל, כמו שאתה רואה אותו כקצין בכיר במילואים, כמי שחי את הנושא הביטחוני. קודם כל המצב עצמו, כשאנחנו בסוף שבוע מקבלים על הראש עשרות רקטות. טוב, קודם כל המצב באופן עקרוני בעזה הוא בעייתי. יש לנו בסוף שם ארגון טרור עם מעל 50 אלף רקטות שמכוונות למדינת ישראל, כך שבאופן בסיסי יש פה בעיה. נראה כרגע שהחמאס במסגרת הרצון שלו להשתלט על הרשות, בעיקר פועל נגדנו, אבל בעצם המסר הוא לרחוב הפלסטיני, שאותו הוא מחמם גם בירושלים וגם ברמלה. וכל זה הכנה לבחירות. והוא מתכוון להשתלט על הרשות. אנחנו לא נאפשר את זה, אבל זאת הכוונה. אבל אתה יודע, כל פעם ששם צריכים איזה משהו, אז הם עושים על הגב שלנו הכנות וניסויים. ואנחנו כל פעם, אתה יודע, יש את הקטע הזה שאנחנו מחכים תמיד אחרי הקטע, מתי המצרים יגידו שהחמאס מבקש לא להמשיך הלאה. זה כאילו נהיה ריטואל כזה של, אתה יודע, זה לא חתול ועכבר. כי אחרי עכבר חתול רודף, אנחנו לא רודפים, צריך לומר את האמת. כן, אנחנו יצרנו את המציאות הזאת, שבעצם יצרנו מפלצת, שהדרך היחידה לטפל בה, לכרות לה את הראש, זה לכבוש את כל עזה, ומה לעשות? אין לנו אינטרס לעשות את זה בעת הזו, אולי זה יקרה בעתיד, וכל עוד זה לא קורה, אז יש פה הרתעה מקומית, זה המצב. איך אנחנו פותרים את הבעיה ככה? יובל שואל, תנו לנו פתרונות של קסם, הוא שואל אותך, תן לנו פתרונות של קסם, אבל זה, אין אבל פתרונות זה בדיוק, של קסם. אבל זה שאלה... בדיוק כל הקטע. שיצרנו מציאות שאין שום פתרון של קסם. שבעצם היום בעזה אפשר לעשות התעצמות אינסופית, וכל הרעיון האווילי הזה שאנחנו ניצא, ואם רק יראו רקטה אחת, אנחנו נראה להם וזה, כן, על בסיס זה גם רוצים לסגת מיהודה ושומרון, על פי אותו עיקרון. יהודה ושומרון זה עזה על סטרואידים, זה פי אלף יותר מסובך. צריך להגיד, שמו את צהל במציאות, שצהל לא יודע... כן, אבל אתה מסתכל על צהל, אני מסתכל ברמה הרי צהל, צהל הוא זרוע ביצועית. נכון. יש את הזרוע המדינית שקובעת מה עושים, מה לא עושים. צהל יש לו פתרונות לכל תרחיש. מהאיראנים ועד למערה הכי, מנערה הכי קטנה. נכון, יש לו תרחישים, גם בדרך כלל, בכל ישיבות כאלה, קבינט הוא מציג כמה וכמה תרחישים. אנחנו יכולים ככה, אנחנו יכולים ככה, אנחנו יכולים ככה. הערכה, זה יוצא מזה ככה, וזה הערכות. מודיעיניות ודברים כאלה, ואז השבק וכל ה... דברים מסביב. צהל יודע לפתור את הבעיה הזאת של הרקטות. לפחות לצמצם אותה, זה ברור לכולנו, כי כוח תמיד יהיה טוב יותר מכאלה שעושים רעש, ואין להם הרבה כוח בסופו של דבר. השאלה, מה באמת, כשאתה מסתכל על זה כאיש צבא, אתה אומר לעצמך, כאזרח גם, כאזרח שגר כאן, אתה אומר לעצמך, אני יכול כל בוקר להתעורר עם הזקות. נכון. והמדינה לא פותרת את הסיפור הזה. אין פתרון לעזה, חוץ מלכבוש אותה. אבל פתרון זמני, לתת מכה. זמני זה אומר שהם יודעים שכשהם תוקפים, המכה, סדר גודל של מכה שהם מקבלים, היא בסדר גודל כזה, שהם אומרים לעצמם,
לא משתלם. בסדר? זה בעצם המשמעות. וצריך להגיד שאנחנו ציפינו שאם נצא מהרצועה לגמרי, העולם יהיה איתנו, נסוגנו. לצורך העניין היינו מצפים שזה יקרה, אבל העולם לא איתנו בקטע הזה. אבל השאלה, אתה יודע, השאלה מבחינת, אין לנו כבוד, כותב כאן רונן, אין לנו כבוד. השאלה אם באמת ברמת הכבוד, נקרא לזה הכבוד הלאומי, שיורים עליך רקטות, אתה מצפה שייכנסו בהם. שייכנסו בהם, שיורידו 10 בניינים, 20 בניינים, 30 מבנים. הרי יש לנו בנק מטרות, מי כאן הודעה חדשה. חד משמעית. וזה לא לפגוע באזרחים, ולא כל הדברים שרוצים כאן להימנע מהם, או להפריע לזה או לאחר. והכבוד הלאומי שלנו, ואני מסכים עם רונן, לא קיים. לא יודע אם הוא לא קיים, אני גם לא חושב שאין בכלל הרתעה, אבל לוקחים בחשבון שאם אתה לצורך העניין מגיב בעוצמה מסוימת, יכול להיות שאתה תגרור מערכה מתמשכת, ואחד ההישגים אני חושב הגדולים של העשור האחרון, זה היה העשור הכי שקט שהיה למדינת ישראל אי פעם, פריחה כלכלית מטורפת, ובמובן הזה אנחנו כביכול ניצחנו אותם. זאת אומרת, אנחנו מצליחים לשפר את רמת חיינו, רמת חייהם הולכת ויורדת, ישראל פורחת, ישראל ממשיכה לגדול וכו', ולכן זה השיקולים שנשקלים. עכשיו צריך לזכור עוד משהו, הבעיה הכי גדולה שלנו היום זה איראן. וצריך להכין את הצבא לאיראן. אני רוצה להגיד לך שהאיראנים הם אלה שרוצים שניכנס לעזה. הם אלה שמחממים אותם, הם אלה שמחמשים אותם, הם אלה שמשלמים להם ומנחים אותם. הם רוצים לגרור אותנו לביצה העזתית ולהסיט את תשומת הלב לשם במקום לאיראן. אסטרטגית בראייה הכוללת, זה לא מקרי שישראל לא מוכנה להימשך לתוך עזה, ועסוקה עם הזירה הצפונית ועם האיראנים. תראה, אני אגיד משהו שהוא לא פופולרי, אבל כשאני חושב על זה גם מבחינה צבאית, מי שיורה עליך רקטות בכמויות כאלה, בגלים, פעם ב, דווקא אחד שהוא מורתע. כי מי שלא מורתע יורה עליך בכמויות על כל המדינה, ולא דופק לך חשבון. הוא יודע שאתה יש לך גבול מסוים שאתה לא תגיב, ואת זה אני מוכן לספוג, אנחנו נבעל פעמיים, שלוש, עד שיוריד לנו כמה פחונים כאן, או כמה דברים, הכל בסדר. זאת אומרת, אני לוקח, אני דווקא מסתכל על מי שיורה טילים ברמות האלה, זה אחד שהוא מורתע יחסית. זה נכון שזה לא קיים בשום מקום בעולם. זה נכון שאנחנו הבאנו לשם. אבל יש לחמאס... חד משמעית, אבל צריך לזכור, טרום אוסלו, האיום בעזה היה אבנים. מאוסלו, ודרך ההתנתקות, עברנו מאבנים ל-50,000 רקטות. ואני נדהם, אני חייב להגיד לך, שאני שומע גנרלים, שם דוגמה כמו יאיר גולן, שאומרים שהמצב הביטחוני בעזה השתפר בעקבות אוסלו וההתנתקות. כן, אני רק רוצה, ברשותך, אמיר, להתקן ש... ועדת החוקה בליכוד אישרה את ההצעה של ראש הממשלה נתניהו לשריון מפלגות. זה בעצם משהו שנתניהו עושה כדי למנוע ממשלת שמאל. צריך להבין רק את הנקודה הזאת. לאן זה יוביל אנחנו עוד לא מבינים, עוד לא יודעים. אני חושב שאף אחד מהפוליטיקאים עוד לא יודע לאן הולכים. אבל המצב הזה הוא בהחלט עוד צעד בעניין הזה. כשאנחנו מדברים על ממשלת שמאל, אני לא רוצה להכניס לך לפוליטיקה, אבל לשאול אותך ברמה הביטחונית. מה זה אומר לצד של האויב? ממשלה שיש בה כאלה שלמשל קוראים לחקור את חיילנו באג. תראה, אני חושב שקודם כל השאלה מה המדיניות. אני דרך אגב, שאני מסתכל על הנושאים המרכזיים שיש למדינת ישראל להתמודד איתם, אני לא יודע מה זה מרכז, לדוגמה. זאת אומרת, מכילים ריבונות או לא מכילים ריבונות, זה לא שאלה מרכזית, זה שאלה עקרונית. נסוגים או מכילים ריבונות, אין פה מרכז, יש פה שאלה מהותית. תוקפים באיראן? או לא תוקפים באיראן. זו לא שאלה מרכזית, זו שאלה מהותית. ולכן אני אומר, יש סדרה של סוגיות שהן קריטיות לעתיד ישראל, ולפחות אנחנו בתנועת הביטחוניסטים, מאוד מאוד ברור לנו שתפיסות העולם של מפלגות השמאל הקלאסיות, נקרא להם, מרץ עבודה, זה לא הכיוון שמדינת ישראל צריכה ללכת אליו אם היא רוצה להתקיים, ואם היא רוצה להיות בטוחה לטווח ארוך. אני חושב שהם לא קוראים נכון את המפה של הביטחון הלאומי. לא מדבר על סוגיות חברתיות, לא נכנס לזה. דבר על ביטחון לאומי. ולכן זה מאוד אקוטי. וכן, אני חושב שאנחנו רואים את זה במהומות עכשיו. ברגע שהרחוב מרגיש שהעסק לא בשליטה, שאין נחישות, שאין רצון להשליט משילות. מה עובר על הדרג הצבאי שיש לו פתרונות, והוא, דרג צבאי תמיד אוהב לעשות את העבודה שלו, הרי הוא מתאמן. הוא יודע בדיוק מה הוא יכול לעשות. ובראש תמיד עולה להם הסיטואציה, הנה, עכשיו ייתנו לנו לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות, אבל שוב עוצרים פעם אחר פעם אחר פעם. מה עובר לקצין בכיר בצבא שעוצרים אותו? שעוצרים אותו. הרי שהוא הולך ברחוב, אתה יודע, קצינים בצבא שהולכים ברחוב עם הדרגות, העם אוהב אותם ומסתכל עליהם, והם מסתכלים כלפי העם, וואלה, כי אנחנו לא פותרים את הבעיות. העם לא מבין שזה דרג מדיני. נכון. העם חושב שצהל מפציץ פחונים.
שזה מה שהוא רוצה לעשות. הרי אתה רואה את התגובות ברשת, עוד פעם צהל, עוד פעם צהל, עוד פעם צהל, וזה לא צהל. מה עובר על קצין באמת? בכיר בצבא, שהוא מפקד? אני חושב שאחד הרגעים הכי מתסכלים שאני זוכר בשירות הצבאי, זה היה טרום חומת מגן, שירו צרורות כל לילה על גילו. אתה רואה, בתים בגילו חוטפים אש, ובראייה המדינית אסור להיכנס לשטחי. ופה אני חייב להגיד לך שהתאכזבתי מהצבא, כי אני חושב שיש רגעים מסוימים, שמפקדים, שרואים שאזרחים נמצאים תחת סכנת חיים, עם כל הכבוד, צריכים לקחת אחריות לידם ולפעול. להסיר את האיום, אחרי זה שיתמודים בחשבון. והעובדה שלא עשו את זה, לדעתי זה כישלון נוראי. בסוף הגענו לחומת מגן, שלשמחתי עשתה את העבודה. כן, אבל אתה יודע שאתה מדבר ואומר אחר כך דין וחשבון, ואני עולה למילה בגץ ישר. אז אני חייב להגיד לך דוגמה. אני הייתי מפקד בגבול מצרים. היה את הכמויות האדירות של זרים שנכנסו. אחד לא עשה עם זה כלום. אני עזמתי באופן מקומי להתחיל להחזיר למצרים, לעשות החזרות חמות למצרים. המדינה, בעקבות יוזמה... רק צריך שאנשים יבינו, במסגרת מה שאתה כמפקד מותר לך לעשות, הגזרה שלך, אתה מחליט. העסק הזה, לצורך העניין, הצבא התחיל למסד אותו. לא עבר הרבה זמן, זה הגיע לבגץ. ואני, שום בעיה, הלכתי כמפקד, עמדתי מול בגץ, הסברתי מה אנחנו עושים, הסברתי את המשימה, והמשכנו לעשות את זה. וזה חסך עשרות אלפי אנשים שהצלחנו למנוע את הכניסה שלהם לארץ. מפקדים צריכים לממש את משימתם. כן, כותב כאן רחמים קארו, מה בקשר לחזור לחיסול הממוקד? חיסול הממוקד זה כלי לא רע. זה אופציה רלוונטית מאוד. בהינתן שיש כמות אש שבאמת אנחנו רואים עד כאן ואנחנו רוצים... מה, 40 אנחנו מסוגלים כבר לספוג? זהו, התרגלנו? הרי אתה יודע שאם טיל אחד מה-40 האלה חס וחלילה היה פוגע בגן ילדים והורג ילדים, אנחנו היינו בסרט אחר. חד משמעית. זאת אומרת, זה אותו אירוע, רק התוצאה שלו שונה. אתה אומר דבר מאוד נכון, זה מאוד מאוד תלוי במחיר התוצאה. תוך העניין, אם היום הכיפת ברזל נותנת לנו איזשהו יכול... אז מה, במחיר התוצאה אין מדיניות? אני אומר, מדיניות... זה קטע, אז אתה יודע... מאוד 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 ממחיר התוצאה. חד משמעית. זה חלק מהעניין. זאת אומרת, אתה אומר, יש הבלגה אם זה בעצם לא גרם לכמה חורים בקיר ו... אני גם לא בטוח שחלק מהירי של חמאס בכוונה זה לא לשטחים פתוחים וזה. זאת אומרת... אלי חכמון ככה מזכיר לנו את כל מה שקורה, הוא אומר שבקרוב נתחיל לראות את אלימות הטיק טוק, רואים את זה עכשיו על המסך, בעולם ובאירופה ובכלל גם בארצות הברית, וזה מוביל למה שקרה בירושלים, ובעצם אנחנו שומעים גם מהצבא, שזה... לטענתם, מה שגרם לירי הזה הפעם, זה כל פעם שתירוץ אחר, זה פשוט מדהים. אבל לפני שניגע בזה, אנחנו נצא גם רגע להפסקה, אמיר, ואחר כך אנחנו נחזור גם עם העניינים האלה ועוד שאלות שלכם. ואני רואה את מה שאתם כותבים ליציק כהן ניסן וכל היתר, בועז, תכין את השמפניה, מכבי תל אביב, סידו 2-0 לקריית שמונה. ברוך השם, קצת נחת יש לי, מה קרה? מותר, אבל זה תלוי מכבי חיפה, שנצח מערכת באר שבע, אז אפשר יהיה להכין שמפניות. אבל יש לנו מדינה לנהל, זה קצת יותר חשוב, צריך לומר. אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד נשוב כאן עם תת אלוף אמיר אביבי, מיד. חזרנו, חברים יקרים, כאן האולפן הפתוח, תת אלוף אמיר אביבי איתנו כאן, הביטחוניסטים. דיברנו על הנקודה הירושלמית, בצבא אומרים בגלל ירושלים... כל האירועים בירושלים, זה עזוי, כאילו, אתה יודע, את ירושלים אנחנו מקבלים כבר מובן בלב, ובגלל אנחנו גם משמים בירושלים. עכשיו תקבלו גם רקטות. אומר, תראו טילים מאיראן, ויגידו שזה בגלל הרקטות מהתגובה בעזה. אבל כל הסיפור העזוי הזה, איך אתה רואה את הקשר הזה בכלל? אני רואה קשר מאוד מאוד ברור בין, הייתי אומר, כמעט אנרכיה הממשלית שיש לנו פה במדינה, ומה שקורה עם הפוליטיקאים שלנו, ומה שקורה בשטח. אני חושב שכל הזמן מתחת לפני השטח, יש את הגורמים האסלאמיסטיים בחברה הערבית, לא כולם כאלה, אבל יש לצערנו גם כאלה, שרק מחפשים להרגיש את הרגע הזה של חוסר שליטה, ואז הסיפור הזה מתפרץ. בין אם זה באום אל-פחם, בין אם זה בירושלים, או במקומות אחרים. בכלל, בזמנו, ביקשו ממני לכתוב איזה נייר עמדה, לדוגמה, מה יקרה אם אנחנו נסוג מהבקעה ומיהודה ושומרון. אמרתי, מאוד ברור, אינתיפאדה בגליל ובנגב, זה השלב הבא. זאת אומרת, זה כל הזמן שם. וברגע שמרגישים חוסר שליטה, זה צף הסיפור הזה. ואז אתה מתחיל לראות את ההקשר בין רמאללה לבין ירושלים לבין עזה. הכל קשור אחד לשני. כולם מתואמים דרך אגב. שום דבר לא קורה במקרה. כולם מתואמים. אז תגיד, אם כולם מתואמים, אז אם אנחנו נטפל בבעיה ירושלמית, כמו שצריך, זה לא בעיה ירושלמית, אלא בעיה של
אויבים שלנו שנמצאים בגזרת ירושלים, זה משהו שישפיע, יעזור, או יגרום ל... אולי בגלל זה רוצים את הרגיעה שלא יהיו יותר רקטות? זאת אומרת, זה מה שאתה אומר בעצם? אנחנו צריכים נחישות במקביל. זה לא עזוי מה שאנחנו יושבים כאן ומדברים בו, תגיד לי. כן, כן. שאנחנו המדינה הגדולה והחזקה עם הצבא החזק מהטובים בעולם, ולא מצליחים להתמודד עם כמה פסיכים? חד משמעית. אני חושב שצריך להפיד פה יד מאוד מאוד קשה ומאוד נחושה. אנחנו צריכים לשלוט בזירות השונות. אחרת זה ילך ויתרחב הסיפור הזה. אני חושב שיש לנו היום מפכ"ל רציני, אני חושב שיש לנו כוח מג"ב רציני וזה, פשוט. הם יודעים לעשות את העבודה. שיעשו אותה. שוב, השאלה עוד פעם, יודעים לעשות את העבודה, אם הדרג המדיני נותן להם לעשות את העבודה. אני לא חושב שמישהו מקביל. כל כוחותינו יודעים לעשות את העבודה ויודעים לעשות את המצוין כשהם נותנים להם לבצע את העבודה, ואנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים שגם גם את טרור האבנים אפשר לחסל אם רוצים. אבל זה משהו שהוא מדיני, והנחיה מדינית לא מתבצע. תראה, אתה לוקח בחשבון כאילו יש הנחיה מדינית. אני אומר לך שרוב הזמן... יש התעלמות. רוב הזמן מערכת הביטחון עובדת בוואקום. אין לה כל הזמן הנחיות. ולכן היא משפיעה ומעצבת את המציאות גם בעצמה. והיא הרבה פעמים קובעת את הטוב. אז איך אתה מסביר את זה שלוחם מג"ב, ואני אומר את זה מידיעה, לוחם מג"ב מגיב בצורה עוצמתית יותר לאבן או בקבוק תבערה, מאשר חייל? אני חושב שקודם כל... זה אחד מחלק. אני אגיד, קודם כל הם הרבה יותר מיומנים בעולם תוכן הזה. לא כל החיילים... אבל חיילים חוטפים אבנים כל יום. חייל לדוגמה שהוכשר להיות תותחן. לוקח אותו עכשיו לגזרה פעם ראשונה, דרך אגב, החיילים תמיד הם נורא צעירים, אתה יודע, הם גורם טירונות. כן, האמת שאני מסכים איתך, כי מילואימניקים מטפלים יותר טוב מכולם. יפה, בדיוק. ולכן זה, הרבה פעמים זה עניין של ניסיון, זה עניין של ותק, זה עניין של התמקצעות, מגבניק, זה המקצוע שלו, זה מה שהוא יודע לעשות, ובדרך כלל הם גם חצי מהם בקבע, זה עולם אחר לגמרי. אז לא נכון להכניס אולי לוחמי מג"ב להגזרות האלה? אז אני רוצה להגיד לך פה נקודה שהיא חשובה. אני חושב שהיום, באיזון בין משילות פנים לבין אתגרי החוץ, מאוד יכול להיות שמדינת ישראל צריכה למצוא נקודת איזון אחרת. אתה שואל אותי, היום במדינת ישראל, במקום עוד חטיבות חיר וזה, צריך יותר מג"ב. צריך הרבה יותר מג"ב. מעניין מה שאתה אומר, גם צריך לזכור שיש פלוגות מג"ב שהן תפי צה"ל. חד משמעית. בגזרות מסוים, כמו בחברון. ואני אומר שאנחנו לא נמצאים בנקודת איזון. האיום, הפנים היום הוא... אתה אומר, תן לחיילים להילחם בדברים שמיומנים אליהם. חיל רגלים צריך להתעסק בדברים שלו. כל אחד צריך להתעסק תותחנים בדברים שלהם, במגבניקים. זה לא עניין הזה, כי חיילים יעשו בתש ביהודה ושומרון. אבל לדוגמה, לטפל בנושא של המשילות בנגב, חיילים אין להם סמכות לטפל בזה. אם אתה תייצר עכשיו עוד איזה גדוד שניים של מג"ב, שיתעסקו עם מה שקורה שם בנגב, אז הדברים יראו אחרת, אותו דבר בגליל. זה לא משהו שהצבא יכול לעשות אותו. עכשיו, השקלנו המון המון בלהגדיל את הצבא. הצבא היום, אתה יודע, יש מספיק חיילים, המדינה גדלה, יש המון המון חיילים שמתגייסים. אפשר לחזק את כוחות מג"ב. תגיד לי, קראת במקרה את הרעיון עם מח"ט 98? בסוף שבוע התראיין, והוא רעם על כך שיש כאלה שקוראים להם לוחמים, והם לא לוחמים, כמו כאלה בתצפיות, לוחמי זה, לוחמי מודיעין, לוחמי... כן. אתה גם חושב ככה? כי כשאני שומע, ויסלחו לי החיילים, אני מאוד אוהב חיילים, כולם יודעים, אנחנו נלחמים למען החיילים שלנו. כן. אבל נראה לי קצת מוזר לוחמי כיפת ברזל. צריך להגיד את האמת. כן. אז קודם כל יש אתגר לצבא לשמר גם את האתוס וגם דרך אגב את התיעדוף והרבה דברים קטנים ללוחמים שאלה שבאמת מתחככים עם האויב בשטח, החירניקים, השריונרים, ההנדסה, תותחנים, אלה הלוחמים שבאמת נלחמים בשטח. וצריך להבדיל בין סוג לחימה לסוג לחימה. זה שמישהו יורד טיל מאיזה 30 קילומטר זה לא כמו חירניק ש... גם הוא לא יורד, אתה יודע, זה די אוטומט. כן. צריך לומר... לא שהם נמצאים בגזרה שהיא לחימה, צריך לומר, אין ספק בכלל. אבל השאלה באמת אם נכון... זה שונה, זה לא אותו הדבר, אבל הצבא מאוד מנסה לחדד. כי גם נהג שנמצא ועושה בטש על הגדר, הוא לא לוחם. נכון. ואתה לא קורא לו לוחם, והוא מסכן את עצמו יותר מאשר אלה שהזכרנו. יש תומכי לחימה שמסכן. תומכי לחימה, בדיוק. חד משמעית. אבל הם תומכי לחימה, הם לא לוחמים. נכון. ולפי מה שהם אחת ככה, אתה רואה מהדברים שלו, זה די פוגע בלוחמים ומוריד מגדולתם, נקרא לזה ככה, יוקרתם, שמכנים גם אחרים. שחלקם אפילו ג'ובניקים, נקרא לזה כך, כן. שהם לוחמים. חד משמעית. זו נקודה מאוד מעניינת. טוב, השאלה באמת לאן זה לוקח אותנו. אתה יודע, אני רואה כאן את התגובות, והתגובות כאן אומרות באופן מלא, שצהל יודע לעשות את העבודה, לא נותנים לו לעשות את העבודה. אנחנו חוזרים על זה כל הזמן.
וכנראה שגם לא יתנו לו אף פעם לעשות את העבודה כמו שהוא יודע. אם צהל היה מקבל היום אישור לפעול ברצועת עזה כדי למגר, לא חד משמעית, לא לחלוטין, אבל כדי לצמצם או להרתיע הרבה יותר את המחבלים שם, כי זה גם ג'יהאד, גם חמאס, אני אותו דבר, מבחינתי כולם זה אותו דבר, אתה יודע, כל ההגדרות האלה, כמה זמן צהל יכול לחסל או לצמצם את הבעיה הזאת, בתוך כמה זמן? תראה, בדרך כלל... אני לא מדבר על כניסה רגלית, כי אף אחד מאיתנו לא רוצה כניסה רגלית. קודם כל, אני אגיד לך מה האתגר, בסדר? הרי אתם מדברים ביניכם בקבוצות הוואטסאפ של הביטחוניסטים. אתם מעלים רעיונות, שתף אותנו קצת. אז אני אומר, קודם כל, היום אני חושב שיש רמת מודיעין ומידע מאוד מאוד גבוהים. אני חושב שגם מדיניות האש שהרמטכ"ל מוביל היום, הוא נתן על זה הרצאה מאלפת לדעתי, שינוי מוחלט ממה שהיה בצוק איתן. הוא אומר... הוא איש מודיעין, גם צריך לזכור, כן. הוא היה ראש אמן, הבן אדם בעניינים. משהו, הוא אמר משהו מאוד מאוד חשוב. הוא אמר, תראו, אנחנו בצוק איתן, היו אזרחים מסביב למטרות, בחרנו לא לראות, בזמן שיורים עלינו, כן? בזמן שיורים על תל אביב, או על אשקלון, או על אשדוד, אנחנו לא ירינו, כי היו שם אזרחים, קודם כל זה פגם ערכי ממעלה ראשונה, כי קודם כל צריך להגן על האזרחים שלנו. הוא אמר, העסק הזה נגמר, בפעם הבאה אנחנו ניתן התראה לתושבים בעזה, או בלבנון, לא משנה, ניתן להם זמן להתפנות, ואחרי זה, all out. אנחנו תוקפים את כל המטרות, יש אזרחים, אין אזרחים. אתה יודע, אבל אתה יודע, יש את השאלה שתמיד אני ככה, מעצבים של אזרח ככה, כן. מצייץ בטוויטר או כותב בפייסבוק, יש לנו בנק מטרות 200 שנה כבר. למה לא, אם אתה יודע שיש לאויב לידך ים מטרות, למה לא מחסלים את המטרות האלה מראש? למה מחכים כל פעם להציף את הבנק הזה? קודם כל הוא בנק מתפתח כל הזמן. ברור שזה שוב מדיניות וכל הדברים האלה, אבל עדיין. אני חייב להגיד לך שלדוגמה בצוק איתן, זה לא שלא ניסו, ניסו במשך 50 יום. להוריד כמה שיותר. להוריד כמה שיותר, זה לא היה כזה פשוט, היה שם הרבה מאוד אתגרים של סגירת מעגלים. אבל אתה יודע שזה גם קורה בגלל כל הסיפור של הקש בגג, ובגלל כל הרחמנות שלנו לא לראות ליד ככה או ככה אלא מסביב. זה חלק מתפיסה הישראלית. זה יותר מסובך מזה, כי מה שהם עושים היום גם בלבנון וגם בעזה, הם מפזרים מאות רקטות במקומות שונים, גם את כל התחמושת מראש שמים באותו מקום, הכל מתחת לאדמה, הכל מוחבא. אתה לא תמיד מודיעינית יודע בדיוק איפה זה. ואז מה שקורה... נשלפת איזה ערכת רקטות, דופקים 20 רקטות לכיוון, לא משנה אשקלון נגיד, והמקום הזה סיים את תפקידו. זאת אומרת, גם אם צהל ראה את זה, סגר על זה מעגל, ועכשיו הוא יראה על זה, זה כבר לא רלוונטי. בפעם הבאה ישלף איזה רקטה במקום אחר. אתה יודע, היה קטע מדהים כשהכוחות נכנסו פנימה, שמחת עומד על משגר, והם לא רואים את זה. כמה זה היה מוסווה וזה. עומדים על המשגר, וזה מתחת לאדמה, ולא קולטים שהם עומדים על משגר. ואלה משגרים שהם מופעלים אוטומטית, גם צריך לומר. כן, עכשיו תראה, כשאתה נמצא בחוץ, בניגוד ליהודה ושומרון, שאתה פועל באופן חופשי בכל מקום, זה גם מודיעין את זה יותר קשה לאסוף מידע, ואיפה בדיוק חופרים, והכל מתחת לאדמה, וזה, זה אתגר, זה לא דבר פשוט. המציאות הזאת... הרי יש גם קשר הרי בין חמאס עזה, חמאס... איוש. יש קשר, אין קשר, בכל מיני גורמים, יש הרי כל מיני גופים שמופעלים ומפעילים וגם פועלים יחד. אנחנו רואים הרבה פעמים במעצרים שעוצרים מבוקשים, שלפעמים רואים את הקשר הזה כן, ברור, בין זה לזה. כן, ברור, שכוונה מעזה. אז לא יותר קל אולי לטפל בחמאס באיוש ואז לצמצם את הבעיה הזאתית? אין קשר בין הדברים? לא, זה אין קשר. כאילו, קודם כל בחמאס איוש מטפלים באופן מקיף כל הזמן. בסדר? דרך אגב, אם לא היינו עושים את זה, לא הייתה רשות היום. מי שמחזיק את הרשות הזאת בחיים, זה אנחנו. אם אנחנו שנייה היינו עוצרים ו... ברור, זה ברור, כן. הם לא היו, כן? אבל זה לא משפיע על מה שקורה ברצועה. ברצועה הם מתעצמים באופן בלתי פוסק, וצהל פה ושם מונע הברחות. אבל צריך לזכור שהיום עזה מחוברת למצרים. ולצערנו, הגם שיש לנו הסכם שלום עם מצרים, כמויות בלתי נגמרות של תחמושת נכנסות שם. רק להבנה מה היה קורה אם היינו פותחים מטר בביקה, כן? בדיוק אותו סיפור. אמיר, לסיום, מערכה שלך, אנחנו הולכים, הסבב הזה הולך לגמר, הסבב, זה סביבון קטן, זה הולך לגמר או ש... כן, אני לא רואה פה... אלא אם כן תהיה טעות בכתובת וזה פוגע ו... צריך להגיד שבעזה היום, קודם כל למוקי קורונה, יש להם שם בעיות כלכליות מאוד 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 קשות, וגם היום העולם הערבי הסוני מפנה להם עורף. כן. הם... טוב, דיון עוד מעניין שאנחנו נצטרך עוד להמשיך את אותה תלוף אמיר אביבי, תודה רבה לך. תודה. היה מעניין וממצא וגם מלמד, צריך לומר.
תודה לכם הצופים היקרים שלנו, המשיכו לצפות בנו, המשך צפייה מהנה, לילה טוב, ביי ביי.